יום האישה הוא יום מיוחד שתפקידו להעצים את הנשים, לחזק את ידן ולדחוף אותן לנפץ את תקרת הזכוכית שהגברים הציבו בפניהן. איך תקרה זו נוצרה? בואו נתחיל מההתחלה אל החטא הקדמון של האישה. האישה שלנו היא אישה חוטאת. האישה היא מפתה ומתפתה. היא מוליכה שולל את הגבר שלה בכל פעם ומנסה לתמרן אותו לפי רצונה. בעת העתיקה ניסו לתת נימוק מדעי לתופעה, הרי חטא קדמון לא מספק וצריך להוכיח את ההבדל המיני הגופני שגורף. הגבר שלנו הוא אדם רציונל, ראשו שולט בגופו והוא רשאי להנהיג. אצל האישה הרחם זז בגופה פעם בחודש, דבר שמערער אותה נפשית והיא נהפכת לרגשית. בלטינית לרחם קוראים הוסטר, ומכאן מגיעה מחלת הנפש, היסטריה. במאה ה-5 לפני הספירה, היפוקרטס, הרופא היווני, קבע שהמחלה היא תופעה טבעית. הגוף מרכז בעצמו את כל המחלות האפשריות, ושינוי לא טבעי בו עלול לגרום למחלה לפרוץ. היוונים חילקו את האדם ל4 תקופות. בילדות הוא חם ורטוב, כלומר הוא לא שולט על הסוגרים. בנערות הוא חם ויבש, הרבה מרץ. בבגרות הוא קר ויבש, המרץ נחלש לאט לאט, ולעת זקנה הוא נהיה קר ורטוב. שוב, השליטה על הסוגרים נחלשת. טיטולים מבוגרים, זוכרים? קר לכם? אנשים אחריו יגידו שהגבר הוא החם והאישה היא קרה. חטא הפיתוי מוכר? לטענתם האישה צריכה את הגבר לצאצאים ולא להפך. מאחר שהאישה היא קרה, היא זקוקה כל חייה לחום גופו של הגבר, ומכאן נוצר אלמנט המיניות באישה. האישה היא מינית, ופה לפיתוי נוסף רובד חדש. סיפור פורים על מרדכי ואסתר נכתב בהשראת אלים מסופוטמיים, מורדוך והשתורת, אל התמין והפריון. כזכור, אסתר פיתתה את המן שישכב איתה, וכשזה ניסה לעשות בה את זממו, נכנס באמצע המלך הגדול. בהכחשת המעשה על ידי אסתר על ידי תירוץ האונס של המן, המן נתלה והיהודים ניצלו מהגזרה הנוראה. כשדוד צופה בבת שבע מתקלחת מחלון ביתו דרך חלון ביתה, הוא מחליט לרצוח את בעלה כדי שיוכל להינשא לה. האם אני צריך להזכיר לכם שהיא זאת שהיא מיוצגת כטמאה? אישה סוררת, אישה מגעילה, איך היא מעזה להתקלח כך לבד בביתה? והרי דוד ושלמה, כששלל נשים נמצאות בארמונן, הם נחשבים לצנועים שבאדם, הרי מה זה 1,000 נשים? ואילו לבת שבע על הדלת תלוי שלט. בת שבע תכירי, אלה חברותיי החלטה, זאת רשימת המטלות היומיות שלך, את רואה את המטלה המודגשת? אין זו את עושה איתי בסוף הערב. ואילו בת שבע שלנו, אם רק תעז לדבר עם מישהו בשיחת מסדרון, ישר יאשים אותה בהפקרות מינית, ובמקרה הטוב, תזרק לשיממון. דוגמאות נוספות ניתן לראות גם בעת החדשה בסיפורי האחים גרים, אשר על כיפה אדומה נאסר לדבר עם זרים. אל לכם לחשוב שמדובר בהגנתה שלה, אלא בהגנה על גברים, שלא תנסה לפתות אותם למיטה. אמא לא סתם ציינה בפניה לא לשכוח את האדרת האדומה, שתכסה אותה בצורה חסודה ושלא תפנטז על הגבר שבדרכה. הדת מתקדמת ואיתה הנצרות, פתאום איזה יופי, למחלה יש חדשנות. אם בעבר האמנו שהמחלה מתחילה בגוף האדם, היום אנחנו יודעים שהיא מתחילה אצל האישה, אך לא סתם אישה, אלא האישה המינית, האישה שיצר המין שלה הורס אותה מבפנים. האישה מפיצה מחלות, והיא אפילו מדביקה את הגבר ללא מגע, היא מכשפה, היא עוסקת במאגיה שחורה. לכן חייבים לשרוף אותה, לפני שתפגע בנו בכוח תאומתה. דוגמה לכך ניתן לראות בעת החדשה בסיפור האחים גרים על עמי ותמי, אשר נאבדו להם באמצע שביל ביער. אל לכם לחשוב כי מדובר בילדים תמימים שהלכו אל עבר איזה בית ממתקים. הסיפור עצמו הוא סיפור עם רוסי ללא הסבתא בסלון הביתי. התקופה היא של בצורת ושלגים, דבר שמרעיב את האנשים המסכנים. התאומים החמודים נסו על נפשם כדי שחלילה ההורים לא ינסו לבשלם. כך הגיעו הם לבקתה רחוקה באמצע העצים, והזקנה חביבה הציעה להם מרק ומלבושים. לאחר שסבעו, החליטו לזרוק את הזקנה לתנור ולתת את בשרה להורים שגבעו. איזה כיף שאפשר להגיד שהיה בית ממתקים שהתקלה, כדי שהאמינו שהזקנה החביבה היא לא אחרת מאשר איזו מכשפה מפחידה. מי הניש את התאומים החמודים שבסך הכל היו כה תמימים? וההורים? מה איתם? בוודאי אכלו את התאומים לאחר שהם היו שבעים. מי יודע, אולי סיפור זה אינו בדיה, אלא מדובר בעלילה טהורה שאכן קרתה. וכך חולפות להן שנים של רדיפות נשים, עד שהגיע הזמן לחגוג למותו של ישו, 1000 ראשון.
מכאן מתחילים מסעות הצלב שיוצרים לנו אבירים אשר נלחמים בשם הדת, אך לא הדת היא היחידה שעבורה הם נלחמים, אלא עבור האישה, הילדים, המלך וגבירתו האצילית. השנים עוברות ולאט לאט האביר מתאהב בגבירתו, תולה הכיר מימיו. כך צומחת לה במאה ה-12 השירה החצרונית, דוגמת המלך ארתור ואבירי שולחן העגול. שירה משולשת של אביר, מלך וגבירה מחולקת לשלושה סוגים של סיפורים. בסיפור הראשון האביר לא מקבל את אהבתו מגבירתו. בסיפור השני האביר מצליח להשיג את גבירתו מידי המלך שמומת על ידו במקרה הטוב או שרודף אחריו במקרה הרע. בגרסה השלישית האביר שמת על ידי המלך שלו עקב בגידתו עם אשתו הגבירה. אם האישה לפני התקופה משכה את האדם למטה אל השטן, עכשיו היא מה שמחבר את האדם אל הגילוי העצמי, הגילוי האלוהי הנחשק. העלילה ממשיכה שנים כה רבות עד שבמאה ה-14 צומחת לה תקופה חדשה של רנסנס, צרפתית תחייה או לידה מחדש. הכתבים הקלאסיים צפים, והנה יש פה מין חזרה לטבע, ההומניזם של קיקרו חוזר לשיחה, והאדם שוב פעם מאמין כי כוחו בידו ולא בידי איזה בורא עולם. האישה מנהלת את העסק שהגבר במסעותיו, ובסוף המאה ה-15, סביבות 1492, העולם תואם תגליות חדשות בעולם. אמריקה. הנה הגענו למאה ה-16, תקופה של רציונליזם, האדם החושב, תקופה של מלחמות דת בין קתולים ופרוטסטנטים, תקופה של ברוק. אם במאה ה-14 כתבתי לגבירתי שירים כה ארוכים שמטרתם לפתות אותה לטייל איתי בשבילים, במאה ה-16 אין לי זמן, הזמן מתקלה, גבירה יקרה, בואי למיטה. השנים עוברות דרך הנאורות, ובהדרגה הלאומיות פורחת. כך קורה שבשנות ה-70 של המאה ה-18 צומח לו ז'אנר חדש של ספרות, ז'אנר הרומנטיקה. ופתאום הגבירה הופכת לליידי, והאביר לג'נטלמן. הכללים האביריים עוד קיימים אך עם עידון של התקופה. בתקופה זו אנחנו רואים התכחשות לרציונליות וחיבור לחלומות. עולם הפנטזיות הולך וגדל, ופתאום לאישה יש מקום לצד החבר. אך מה לעשות שכעת האישה היא כבר לא מינית, היא חסודה אדוקה. אסור לנו לתת לה להצביע בפרלמנט, כי היא הרי תיתן קולות נוספים לכנסייה. וכך עוברות שנים ומלחמת עולם, עד שלבסוף היא מקבלת הכרה בחוקה. איזה מזל שפרויד שלנו טרח והעביר את חטא ההיסטריה לגברים. מי יודע? אולי בעוד מספר שנים יבינו שבלי האישה אין חיים. תודה רבה.